כשאנשים שומעים את המילה היררכיה, הם חושבים לעצמם מכות, אלימות, צעקות, דוקרנים, מכות חשמל או כל דבר כזה או אחר. אבל האמת שזה ממש, אבל ממש לא זה. פה מדובר במנהיגות, בכוח פנימי, כוח שאני משדר לכלב. אני לעולם לא רוצה שהכלב שלי יפחד ממני, אני רוצה שהוא יכבד אותי. אבל רגע, מי בכלל אמר שהכלב שלי צריך מנהיג? למה שהכלב שלי לא יחיה איך שהוא רוצה ויעשה מה שבא לו? למה אני זה שצריך לשלוט בו ולהגיד לו מה לעשות? הרי היום יש לא מעט מחקרים שאומרים שאין דבר כזה בכלל היררכיה ואין דבר כזה אלפא. הרי זה פשוט להקת כלבים או זאבים. יש אמא, אבא וגורים. האמת שהדיון הזה בכלל לא רלוונטי. בואו ניקח רגע צעד אחורה. בואו נסתכל עלינו, בני אדם. בכל ארגון, בצבא, בעסק, אצל החברים אפילו, כחברה, יש איזשהו דירוג, יש איזשהו מעמד של היררכיה, כן. כדי שארגון יעבוד ויצליח להגיע להישגים ומטרות שהוא מגדיר לעצמו, צריך שיש שם איזשהו מעמד של הגדרות תפקיד, של קבלת החלטות. את המעמד הזה לא מבססים בעזרת כוחניות, כמובן שגם את זה אפשר, אבל זה לא הדרך הנכונה, מבססים את זה בעזרת מנהיגות. כן, ואפילו במשפחה יש כל מיני דוגמאות והחלטות קטנות שצריך לקבל. לדוגמה, לאן נוסעים בחופשה? מי מגיע? באיזה רכב? מה אנחנו הולכים לאכול לארוחת הערב? כל זה דורש קבלת החלטות וארגון מסוים. אם אנחנו חוזרים רגע לנושא שלנו, לטבע, ללהקת זאבים או ללהקת כלבי בר, גם שם, כדי שהיא תצליח לשרוד, צריך שיש שם מישהו שינהיג אותה, שיוביל אותה. ולאחר שמשיגים את המזון, אז גם שם יש איזשהו מעמד, מי אוכל ראשון ומי אוכל אחרון, איזה איבר הוא מקבל ואיזה איבר השאר מקבלים. זה ממש ביסוס שיש אצל כל להקה, לא משנה אם זה להקת זאבים או להקת כלבים, או אפילו אם עכשיו תפגישו שני כלבים, פינצ'רים או צ'יוואות, אתם תראו מהר מאוד שאם תשימו לאדם איזשהו עצם, מבינו ישר מי אוכל ראשון ומי לאחר מכן. אז בואו נתמקד רגע בנושא הכי חשוב, המערכת יחסים שלנו עם הכלב. לצערי היום אני נתקל בהמון בעלי כלבים שהכלב שלהם הוא זה שדווקא מוביל את הלהקה. הוא מקבל את ההחלטות. איפה זה מתבטא? לדוגמה, אנחנו יוצאים עם הכלב שלנו לטיול. מי מחליט לאן הולכים? מי מוביל? או מתי עוצרים מלרחרח משהו? מה הצייד של הלהקה הולכת להיות? האם זה לרדוף פתאום אחרי אופניים, חתול, או לנבוח על כלב? בדרך כלל מה שקורה, הכלב הוא האקטיבי, הוא זה שמקבל את ההחלטות, ואנחנו מאחוריו, מה עושים? פשוט צועקים או מושכים ברצועה ועסוקים בלהילחם איתו ולהיות נורא נורא תגובתיים. הכלב שלנו לרוב גם מחליט על הרבה חוקים בתוך הבית. מי ראוי לשבת על הספה? למי מותר לגעת בעצם? מי יכול להתקרב לקרת האוכל שלי? ואיך נכון לקבל אורחים בבית? בקפיצה, בנביחה או אפילו בנשיכה. אם אנחנו לא רוצים שהכלב שלנו יקבל את ההחלטות האלו, אנחנו חייבים לקחת פיקוד, להפוך להיות המנהיגים של הכלב. וכל אירוע שקורה, דפיקה בדלת, מישהו שמתקרב לקרה או לעצם, הכלב אוטומטית חושב רגע, האם מותר לי, האם זה תפקידי, או שהמנהיג שלי פה צריך לקחת את הפיקוד. אז מה זה באמת מנהיג אמיתי? אמרנו שזה לא כוחני, אז מה זה כן? מנהיג אמיתי הוא יודע לשדר אנרגיה ועוצמה פנימית מסוימת. מה זה הדבר הזה? זה אסרטיביות שהוא צריך ללמוד לשדר. שלווה, ניהול רגשי, לפתח מודעות גבוהה, וכמובן ללמוד תקשורת של הכלב, להבין איך אני יכול לתקשר עם הכלב ולהעביר לו את המסר הנכון. בסדנאות וקורסים שלנו בשיטת בידאווי, אנחנו מלמדים איך לפתח את התכונות האלה ואיך לשדר אותם מול הכלב. אבל מי שרוצה, יש לנו ביוטיוב סרטון מעולה, שבו אני מסביר את חמשת העקרונות שאנחנו צריכים ללמוד ולפתח כדי להפוך מנהיגים שהכלב שלנו סומך עליו והולך אחריו בעיניים עצומות. לדוגמה פה, אפשר לראות טן שהיה בשיקום בפינת חי. זה טן של אחדותו, והוא כנראה נפצע ולא יכלו להחזיר אותו לטבע, אז הביאו אותו לפינת חי לטפל בו. מה הייתה הבעיה? שהטן הזה התחיל לפתח בעיות היררכיות קשות. זה התחיל מזה שכל פעם שמישהו נכנס לנחות את הכלוב או להאכיל אותו, הוא התחיל לחשוף עליו שיניים. והגיעו למצב שאי אפשר להיכנס, לא להאכיל אותו ולא לנקות את הכלוב. אפשר לראות פה שנכנסתי לעבוד עם הטן. בהתחלה גם הוא נשך אותי, אבל רוב האימות איתו בעצם היה מנטלי. המטרה שלי הייתה פה לבסס את ההיררכיה איתו למקום עוצמתי. עוצמה מסוימת שגורמת לו להבין, אופה, יש פה מישהו, לא פרר שעומד מולי, ואני לא בטוח שאני רוצה להיכנס איתו לאימות. אחרי כמה תרגילים כאלה, לאט לאט החלתי להתקרב לטן, ולהסתובב לו בכלוב ולנקות ולהאכיל. ובהמשך כמובן אפילו הצלחנו לשים לו רצועה, ולהוציא אותו משם ולתרגל איתו ולעבוד איתו. ולא היה פה שום קשר לאילוף, ובטח שלא לאלימות, אלא פשוט לבסס את ההיררכיה בעזרת עוצמה ומנהיגות. כמובן גם שיש פעמים שאני כן צריך להפעיל כוח כנגד כלב שהוא תוקף אותי, אבל צריך להבין שהכוח הזה לא בא במקום המנהיגות. קודם כל אני מפעיל את העוצמה הפנימית, אני משדר לו את האנרגיה הנכונה, ואם יש צורך והכלב גם תוקף, אז כמובן שאנחנו גם נפעיל כוח פיזי
וזה כבר צריך לעשות עם בעל מקצוע שבאמת יודע מה הוא עושה, ולא עכשיו פשוט בא ונכנס בכלב ומופיע עליו כוח כזה או אחר שעושה נזק. אז באמת היררכיה זה עולם שלם ועמוק מאוד. אבל אם אני כן רוצה להוציא אתכם מפה עם משהו פרקטי, אז לזכור דבר אחד. קודם כל, אני מספק לכלב שלי את כל הצרכים שלו, את הכל, את התזונה, את המים, את המשחקים, את הטיולים, את החוויות, אבל לא כשהוא מבקש, כשהוא צריך. בואו ניתן מספר דוגמאות. הכלב שלי רוצה לצאת לטיול. הוא מסתכל עליי, נניח אני יושב על הספה, והוא מגרד לי ברגל, הוא נובח. הטעות הכי גדולה שאני יכול לעשות עכשיו זה להתייחס אליו. רגע לו די או מספיק, או עוד מעט נצא לטיול, או כל דבר כזה או אחר. במצב הזה אני מתעלם לחלוטין. אני מחכה לרגע שהכלב שלי יפסיק, יתייאש, יישב יפה, או ירד לארצה, או יסתכל עליי, בלי שאמרתי לו כמובן. וברגע שהוא עושה את הפעולה הזאת, אני מיד קם בהתלהבות ואומר לו, יאללה, בוא נצא לטיול. או אם הכלב שלי עכשיו רוצה לאכול אוכל מהשולחן, אנחנו אוכלים ארוחת ערב, והוא מסתכל עלינו ומציק. אז אני אחכה לרגע שבו הכלב שלי יוריד את המבט, ישכב ליד השולחן, ובאותו רגע אני אתן לו חתיכה אפילו מהשולחן. הרבה אנשים חושבים שאסור לתת לכלב לאכול כשאנחנו אוכלים, אין עם זה שום בעיה. כל עוד זה בא ממני ולא מהכלב, זה בא כשאני בחרתי ולא כשהכלב דרש או ביקש. דוגמה נוספת זה טיול. כשאני יוצא מהבית, לאן אני הולך? האם הכלב מוביל או שאני מוביל? אז מה שאני אעשה, אני אסתכל לאן הכלב שלי רוצה ללכת, ואני אלך בדיוק למקום ההפוך. כשהוא יהיה מרוכז בי והוא יסתכל עליי, אז אני אלך למקום שהוא רצה אליו ללכת. בצורה הזאת, בעצם הכלב מבין שוואו, דואגים לי, אני מקבל את מה שאני צריך, אני לא צריך לדאוג לעצמי, ואני גם לא צריך לדרוש את זה. ברגע שאני נותן את זה לכלב רק כשהוא דורש, אז אני מפתח פה בעיות היררכיה, ואני מלמד אותו שכדי להצליח לשרוד מה הוא צריך לעשות, להשיג את זה בכוחות עצמו. ולכן אני אתן לו את כל מה שהוא צריך, אבל כשהוא צריך, לא כשהוא מבקש.